אוקיי, אנחנו ממשיכים במשוואות דיפרנציאליות חלקיות, במידול, או תקראו לזה ייצוג של מערכת, של משפחה, של קבוצה, על ידי משוואה דיפרנציאלית חלקית, והפעם מה שאנחנו צריכים לעשות זה למצוא את כל הכדורים שמשיקים למישור XY, כן? יכול להיות פה כדור, ויכול להיות מלמטה שיגיע כדור, העיקר שהם צריכים להיות משיקים למישור XY, לא חותכים אותו, משיקים, זאת אומרת שהנקודה הזאת משיקה. אז שימו לב קודם כל מה זה אומר. זה אומר שהנקודה פה, הרדיוס פה, מרחקה מהראשית היא בדיוק R, והמרכז פה גם כן מרחקו מהראשית בדיוק R. זאת אומרת שאם אנחנו ממדלים ומייצגים את הכדור הזה, אז הוא יראה ככה. X פחות X 0 בריבוע ועוד Y פחות Y 0 בריבוע ועוד Z פחות Z 0 בריבוע שווה ל-R בריבוע. אבל ה-Z שלנו סביבו הכדור נוצר חייב להיות במרחק R מהראשית כדי שהכדור ישיק. נכון? חייב להיות פה מרחק של R. לכן אפשר לומר ש-Z 0 שווה ל-R או פלוס או מינוס R. נכון? הנקודה שבה אנחנו, סביבה אנחנו מפתחים את הכדור, מרכז. מציר Z חייב להיות דבר כזה. אם ככה, אנחנו יכולים לרשום במקום הדבר הזה, ככה. X פחות X 0 בריבוע ועוד Y פחות Y 0 בריבוע ועוד Z פחות Z 0 בריבוע שווה למקום R בריבוע Z 0 בריבוע. אוקיי, אז אנחנו רוצים להגיע למשוואה דיפרנציאלית חלקית שתייצג לנו את משפחת כל הכדורים שמשיקים למישור XY, כאשר הנקודה סביבה אנחנו מפתחים, יכול להיות גם כדור כזה, כן? סביבה אנחנו מפתחים, ה-Z שלה הוא בדיוק הרדיוס, ככה הבנו שככה המידול צריך להתקיים. אנחנו מחפשים איזה Z שווה למשהו משהו משהו שתלוי בנגזרות של Z, ו-Z ייצג לנו את קבוצת כל הכדורים, נבנה משוואה דיפרנציאלית חלקית לפי Z ונגזרותיו, ופתרון שלה ייתן לנו קבוצת כל הכדורים שמשיקים למישור XY. אוקיי, אז כדי לעשות את זה אנחנו נצטרך את x0, את y0 ואת z0 לייצג על ידי הנגזרות של z. כדי לעשות את זה, נתחיל ונגזור את המערכת שלנו לפי x ולפי y. אז בוא נגזור לפי x. אז לפי x מה יהיה לנו? טוב, זה נגזר והופך להיות 2x מינוס x0. הביטוי הזה נופל כי הוא לא תלוי ב-x. הביטוי הזה לא נופל כי z תלוי ב-x ותלוי ב-y. הוא ייצג לנו את המערכת. אז פלוס 2, z פחות z 0, שווה ל... אוקיי, עכשיו z 0 זה סתם קבוע, אז זה שווה ל-0. כן, והנגזרת הפנימית פה זה תלוי ב-x, אז יש פה נגזרת פנימית, נגזרת של z לפי x. יפה? זה היה גזירה לפי x. אוקיי, נמשיך ונגזור לפי y, כן? נגזור את הביטוי הזה שהוא הביטוי לכל הכדורים שמייצגים לנו את ה... שהם משיקים למישור xy. הנגזור לפי y, אז הפעם זה ייפול, זה לא ייפול, זה לא ייפול, וגם נגזרת פנימית לפי y צריך לעשות, וזה ייפול. אוקיי, אז יהיה לנו 2y פחות y0 פלוס 2z פחות z0, הפעם מכפלה, נגזרת פנימית זה נגזרת לפי y שווה ל-0. ועד כאן? יפה. אם ככה, אנחנו יכולים מפה, שני אלה, מפה לחלץ את x פחות x0, מפה את y פחות y0, ואז להציב את הדבר הזה כאן חזרה. אז בואו נבודד אותם, ונמצא ש-x פחות x0 שווה לנו ל... בוא נראה למה הוא שווה, אז זה יוצא מינוס, או 2 נופל, אוקיי, אז יוצא מינוס z פחות z 0, z נגזרת לפי x אם לא טעיתי, וy פחות y 0 יהיה מינוס z פחות z 0, z נגזרת לפי y, נכון? הנה בודדנו את x פחות x 0 ואת y פחות y 0, אפשר להכניס אותם חזרה במשוואה שמייצגת לנו את כל הכדורים שמשיקים למישור xy. שוב פעם אנחנו רוצים לבנות בסופו של דבר משוואה דיפרנציאלית חלקית שתהיה תלויה ב-Z ונגזרותיו, כי Z ייצג לנו את כל הכדורים.
אוקיי, אז אם עכשיו אנחנו מציבים בדבר הזה, בואו נראה למה הגענו. הגענו למשוואה שנראית ככה. z פחות z0 בריבוע, אחרי שקצת איחדנו דברים, z נגזרת לפי x בריבוע ועוד z נגזרת לפי y בריבוע, ועוד 1 שווה לנו z0 בריבוע. אוקיי, אז את x0 הצגנו על ידי z ונגזרותיו. את y0 הצגנו על ידי z ונגזרותיו. מה עם z0? זה השלב הבא. אנחנו צריכים להציג את z0 בעת z ונגזרותיו. אז מה שנעשה כדי למצוא את z0, אז נגזור נגיד את אחד מאלה. אז נגזור נגיד את הראשון לפי x. נגזור את הראשון לפי x ונקבל. בוא נראה מה מקבלים. לא, רגע, לא את זה רציתי. רציתי את זה לגזור לפי x, כן, בדיוק. אוקיי? אז בוא נגזור אותו לפי x. טוב, אז יהיה לנו פה 2, נכון? פלוס, אוקיי, 2 נגזרת פנימית. כן. מרצה אותי מצא לי אותו דבר כמון. טוב, אז נגזרת מכפלה מה שהולך פה עכשיו. כפול זה x כאילו. טוב, אם לא טעיתי בדבר הזה. טעיתי. עוד פעם, מההתחלה. בוא נרשום את זה, כי זה מעצבן אותי ללכת. 2x פחות x0 פלוס 2z פחות z0 נגזרת לפי x שווה 0. בוא נגזור לפי x. אז 2 פלוס נגזרת מכפלה 2, אז פעם אחת זה z נגזרת לפי x כפול z נגזרת לפי x פלוס z מינוס z0 נגזרת לפי x פה. כל זה שווה ל-0. טוב, אפשר לחלק את זה בעיקרון ב-2, 2 מפה, זה יישאר פה 1, יהיה לנו מה שיהיה לנו. עכשיו אנחנו בעיקרון צריכים לבודד את z0, אז z פחות z0 שווה לנו ל... מינוס 1 מינוס zx, zx, אפשר zx בריבוע, למה אני כותב zx, zx, אני לא יודע. חלקי zxx. עכשיו שימו לב שzxx צריך להיות לא שווה 0, ככה הם טוענים גם בפתרונות שזה לא שווה 0, אני חושב שזה אולי בגלל שz מייצג לנו משפחת כל העיגולים, אז הנגזרת המערכת הזאת כאילו כאורה או כמורה או משהו לא אומרים, אז כאילו הנגזרת השנייה צריכה להיות חיובית אולי, אני לא באמת יודע את ההסבר, אבל הם כותבים שz נגזרת שנייה לפי x לא שווה 0, נראה לי שאולי זה ההסבר. אוקיי. בכל אופן, כן, אוקיי, זה מה שיוצא. עכשיו בוא נבודד מפה את z0, זה הרי מה שאנחנו מחפשים, מה שנשאר לנו לייצג. z0 שווה לנו ל-z פלוס 1 ועוד zx בריבוע חלקי z נגזרת שנייה לפי x. יפה, אז גם הצגנו את z0 לפי z ונגזרותיו. את x0, y0 וz0 נגזרנו לפי x ונגזרותיו. אוקיי, אז עכשיו בוא נציב את זה חזרה. איפה נציב את זה? אני לא יודע כבר. אני פה. רגע, בוא נעשה סדר. אוקיי, אז גזרנו פעם אחת לפי x, לפי y, הצבנו את זה חזרה במערכת הראשונית שמייצגת לנו את כל הכדורים האלה, וקיבלנו את הדבר הזה, נכון? כן, זה זה. עכשיו, פה נציב עבור ה-z0. כן, כי המערכת הזאת זה כבר אחרי שהצבנו עבור x0, ועבור y0, ועכשיו עבור z0 נציב פה ונקבל משוואה דיפרנציאלית חלקית לפי z. אז כשמציבים את מה שקיבלנו פה עבור z0 בדבר הזה, מה שמקבלים נראה ככה. 1 ועוד z נגזרת לפי x
שזה בריבוע, zx בריבוע פלוס zy בריבוע פלוס 1 שווה לzx פלוס 1 פלוס zx בריבוע בריבוע. אוקיי, שוב, מה שעשינו זה רק הצבנו עבור z0 פה ופה, וה-z0 שלנו הצבנו אותו לפי זה. הסתכלו, זה למשל פשוט, טוב, כנראה הם סידרו את זה קצת, אז לא, זה קצת כנראה אחרי סידור, אבל בכל אופן זה מה שקיבלנו. לא משנה, הרעיון חשוב. ראיתם איך לקחנו, התחלנו והצגנו את כל הכדורים שמשיקים למישור xy בצורה הזאת, ואז אמרנו, אוקיי, אנחנו רוצים להציג את זה למשוואה דיפרנציאלית חלקית לפי z. אז מה שעשינו, גזרנו פעם אחת לפי x, גזרנו לפי y, הגענו למשוואות שיש לנו כאן. פה הגענו ובודדנו את הדבר הזה, וזה יצא לנו ככה שאת x0 ואת y0 ייצגנו אותם על ידי z ונגזר אותם. אבל נשארנו את z0. אז כדי להשיג אותו, גזרנו את הביטוי הזה, שזה נגזר לפי x של המשוואה המקורית, לפי x שוב פעם, וקיבלנו ביטוי עבור z0 לפי z ונגזר אותם. הצבנו את זה בביטוי הזה למשוואה של המערכת, וקיבלנו ביטוי שלם שבנוי רק מ-z ונגזרותיו, נגזרותיו השונות, ולכן זה משוואה דיפרנציאלית חלקית, שמייצג את כל הכדורים, את כל המערכת שלנו, את כל הכדורים שמקבילים למישור xy כמו שרצינו. אז ככה יצגנו את הדבר הזה על ידי משוואה דיפרנציאלית חלקית. תודה רבה לכם. יש תיקונים מאוד ספציפיים שאני אכתוב, קייט לאוניברסיטה פתוחה, אני מתבזז על תרגיל ופתרון שלהם. תודה רבה לכם, וזה הכל.